שיש. אוקיי? נתחיל. הרמיה, קם. קם. תסתכלו, שמרי. שמרי. ברגע שאני אומר שמרים, היא מקיפה אותי. אתם רואים? עכשיו אני הולך רגיל, צמוד למה. צמוד למה. שלום. אני לא נותן תקועה, לא, שום דבר, אחי, אני לא מעניין אותי כלום. צמוד למה. צמוד. צמוד. היה תקיפה? אתה קרובה מאוד. צמוד! צמוד אליי. צמוד! למה? כי הוא חשוד. צמוד! צמוד! זה כנראה חשוד באמת. היה דקירה? כן. יפה, זה מה שרציתי. הצלתי את החיים שעכשיו מתקירה מהגם. הרמיה, קם! קם! צמוד. אוקיי? Again. Now I'm standing. צמוד לאבא. צמוד. צמוד. You come to me close from behind. Empty, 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 empty. Strike. שלום. שלום. זה דברים אבסורדים. זה בחיים לא יקרה ב... זה בחיים לא יקרה ברחוב. וואו, נייס, ג'קי. Thank you. For library. There. Maybe פה? אוקיי. Also. כן. וואו. אוקיי, נאו, הכי קשה שיש, מוכנים? אמצע! נאו, האג, הכי מה שאתם הולכים לראות עכשיו, זה הקצה של הקצה. מיי דיר פרנד, תסתכלו מתי איתו. ארחשקה, דיר פרנד. ארחשקה. כן, תסתכלו. נאי, אאוט. הוא קרוב. Yeah. Good, אחי, אתה לא מבין את העוצמה, הדבר הזה. Happy New Year! קם! סנטה קלאוס, קם! זהו, פיניש. פלאץ. רלאקס, זהו, פיניש. צצקי, צצקי, אאוט. הרמיה! רליף, אאוט. מה היה? שחיבקתי אותו אחי, שהוא חיבק אותי בשלב מסוים הוא עשה את הדבר הזה כשהוא עשה את הדבר הזה, הפולס שלו, הלב שלו התחיל לעלות למעלה, אדרנלין דפק בשנייה שהכלב הבין שהאדרנלין, אתה רואה מה קורה? כן okay. אני לא משגיח עליה הוא עלול להיות זהו, אני מדבר איתכם I'm talking to you and she's defending כן okay. אתה רואה? Now he will come, he will try to strike me or you or anyone else ראית? כן okay. עכשיו הוא שמר עליו כן okay. גוד, קם! זה, הכלב תמיד עובד, אחי, אי אפשר לשחרר את הכלב מהעבודה. הוא, את ה-24-7 הכלב עובד. הוא ראית, שחררתי אותה מקרדם, היא נבדחתה. אתה רואה? תסכל. כן. כן, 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 אני רואה. אין דברים כאלה. I don't want to finish my strike. Give me the knife. I don't want to finish. בוא צצקי, צצקי. לא צריך נאו אתה. נאו אתה. נאו אתה. צצקי, פיניש. היא תשגיח עליו, הוא התרחק מאזור סכנה. זהו, ראית? כן, נגמר. היא מאבטחת את העדר, אחי, זה אמיתי. מה שאתה ראית פה עכשיו זה 100% הכי ריאליסטי. זה מה שאני רוצה אוטומטית. אם אתה תשאיר אותה לרסט... כן. ראית מה קרה? אני שמתי אותה על ארצה. נכון. שהיא מאסט אוטומטית. הבנת?